היי, כאן דור אקשטיין. והיום אני הולך לתת לכם את כל סודות השיווק שלי. המון אנשים מגדירים אותי ברשת כאיש שיווק גאון, אלוף הטכניקות השיווקיות, משרד פרסום כשלעצמו, משהו פנומנלי. בחיים שלי לא למדתי שיווק. אז איך אני עושה שיווק כל כך טוב? אז בואו נסביר לכם מה זה שיווק. פשוט ברמה מטורפת, אבל לא כזה פשוט לביצוע. תראו, שיווק זה שלושה דברים מבחינתי, ככה אני רואה שיווק. אותנטיות, כמות ושוני. ואני אסביר על כל אחד מהם. נתחיל מהאותנטיות. אני רוצה שתבינו דבר כזה. כשאתם לא אותנטיים ואתם מדברים ומנסים להציג את המוצר שלכם או את מה שאתם עושים או את מי שאתם ואתם לא אותנטיים, כולם רואים את זה. ולא מצליחים להזדהות איתכם. הם לא מבינים למה הם לא מצליחים להזדהות איתכם, אבל הם מרגישים שמה שאתם אומרים זה לא בדיוק מי שאתם. עכשיו, למה אנשים לא אותנטיים? שתי מחשבות עיקריות. אחד, הם חושבים שאם הם יגידו דברים כאלה וכאלה, אולי הם ימכרו יותר. אבל הדבר השני, זה הם רוצים שכולם יאהבו אותם. הרבה אנשים לא אותנטיים כי הם רוצים אהבה. הם רוצים אהבה מהרשת, הם מפחדים מתגובות שליליות. וכשאתה אותנטי, כשאתה 100% אתה ואתה אומר את הדעות שלך באמת, שתכף אני אגיד לכם איך להגיד את זה ואיך להגיע לשם, אתה חוטף אש. כי לכל אחד מכם יש דעות מסוימות שנוגדות דעות של אנשים אחרים. אנשים היחידים שמקבלים רק אהבה זה מי שהולך 100% פוליטיקלי קורקט. אבל אף אחד בתוך עצמו הוא לא 100% פוליטיקלי קורקט. יש אנשים שחושבים דברים מגעילים כאלה וכאלה וכאלה. אז כל מה שאני אומר לכם זה להיות אותנטיים. אז איך אתה בעצם נהיה אותנטי? כל מה שאתם צריכים לעשות זה לחשוב, כשאני נמצא עם חברים שלי, איך אני מדבר? מה הדעות שלי? באיזה טונציה אני מדבר? מי אני כשאני נמצא בחברה ובסביבה הכי נוחה לי? ואת אותו אדם שאתם מציגים לחברים שלכם, אותו אתם צריכים להציג לרשת. הבעיה זה שאם אותו אדם הוא מאוד שנוי במחלוקת, כמו שאני במציאות, או לפחות הייתי לפני שנהייתי קצת רוחניק, הוא הולך לקבל מלא זעם ברשתות. וזה לא נעים. זה מה שאנשים לא רוצים. אבל זו הדרך היחידה. אם אדם הוא כזה מאוד מכיל ואוהב, אז זה האותנטיות שלו. אבל אם תנסו להיות מכילים ואוהבים, וזה לא באמת מי שאתם, אף אחד לא הולך להתחבר אליכם. מה שאתם צריכים לעשות, זה תמיד להגיד את מה שאתם באמת חושבים. זה יגרום למשהו כזה. זה יגרום להמון אנשים שלא יסכימו איתכם, אבל למקבץ מסוים של אנשים שמאוד מאוד יסכים איתכם. כשאתם מנסים להיות פוליטיקלי קורקט ושכולם יאהבו אתכם, אז כולם אוהבים אתכם סבבה כזה, אבל אף אחד לא הולך לקנות מכם. או שאם אתם ממש נראים מזויפים, ואתם מנסים להיות פוליטיקלי קורקט ולהגיד את הדברים הנכונים וזה, אנשים אפילו לא יתייחסו אליכם, או אפילו לא יאהבו אתכם, מרוב שזה לא ייראה מי שאתם. אז מי שאני תמיד הייתי זה מי שאני תמיד הייתי. כמו שאני מדבר עם חברים שלי, ככה דיברתי לכולם, וקיבלתי מלא מלא בלגן מזה ומלא זעם, אבל היו מקבץ מסוים של אנשים שמאוד התחברו אליי, והאנשים האלה הם אנשים שקנו את המוצרים שלי. זה הכל, ככה זה עבד. כשאני אומר להיות אותנטי, זה עוד פעם, קל להגיד מאשר לעשות, כי אתם צריכים באמת להראות מי אתם לכולם. אבל זו הדרך היחידה שלכם לשווק טוב. אז שאומרים שאני איזה איש שיווק גאון, אני לא כזה גאון. פשוט יש לי את האומץ להציג את עצמי לכולם. זה הכל. יש לי את האומץ להראות את מי שאני לכולם ולחטוף את הבלגן סביב זה. ולרוב האנשים אין את האומץ. ולכן הם לא יהיו אנשי שיווק טובים. זה הדבר הראשון. הדבר השני זה כמות. מה זה אומר כמות? אני מדבר כאן בעיקר על הרשתות החברתיות. כמות. אתם לא יכולים להיות אנשי שיווק טובים אם אתם לא מוצאים הרבה תוכן, אם אתם לא בתודעה. הרבה סטורים, הרבה רילס, הרבה כמות. צריכים לראות אתכם. אם אתם חושבים שאתם יכולים לשווק משהו ופעם בלהתעסק בזה, אז אתם לא בתודעה, לא יודעים מי אתם. תהיו הכי אותנטיים בעולם, תגידו איזה משהו מעניין, אבל שלושה אם לא הוצאתם כלום, שכחו אתכם. זהו, אין לי עוד הרבה מה להגיד. כמות, תוציאו הרבה. ושוני. מה זה אומר שוני? זה הדבר הכי שולי במה שאני מדבר עליו, אבל גם לזה יש משהו. זה יותר הפן הטכני. אם כולם עכשיו ברשתות מוציאים סרטונים סופר ארוכים עם כתוביות ענקיות,
אז אתם תעשו סרטון באיכות נמוכה בלי כתוביות. תשמע מוזר, נכון? זה לא איכותי, זה לא אותו תוכן איכותי, אין את הכתוביות, אין כלום. זה שונה, זה יתפוס את הבן אדם. אם כולם עכשיו שמים מוזיקת רקע כזאת צ'יל וזה וזה, אתם אל תשימו מוזיקה. אה, מעניין. אף אחד לא שם מוזיקה, אתם תשימו מוזיקה. מה כולם עושים עכשיו? תעשו שונה. עכשיו זה כל הזמן משתנה. כל הזמן כולם עוקבים אחרי איזשהו טרנד. אז אתם מסתכלים, מה הטרנד? אוקיי, אני אעשה אחר. זהו. זה סודות השיווק המטורפים שיש. לא כזה פשוט לבצע, כי צריך גם להעלות הרבה תוכן, וגם להיות אותנטי, שזה מפחיד, אבל זה השיווק. זה שיווק, זה הכל. אין לי עוד מה להגיד לגבי הנושא.